לא שום דבר שלילי, רק חיובי, אוקיי? אני סוגר את העיניים לחמש שניות, תעשו לי מחשבות, אוקיי? לא שומע, לא שומע. יפה. עכשיו, תעשו לי עוד פעם, זה יכול... תעשו שליליות עכשיו. לא, לא, אצלי הכל חיובי. עכשיו עוד פעם אחת שאני יכול לשאיר את המזלג. שיהיה לך תמיד רק מחשבות.